דיברו כאן על כל מיני סכנות, ואני רוצה להתמקד באחת מהן שהוזכרה גם היא, שבעיניי היא אולי המסוכנת ביותר, והיא הייאוש. כי בואו נודה על האמת, קשה מאוד, כמעט בלתי אפשרי לא להתייאש בימים האלה. אחרי שנה כל כך קשה, הקשה שידענו, שהגיעה בעיצומו של שבר חברתי מטלטל. קשה מאוד לא להתייאש. נוכח 902 החיילים ואנשי כוחות הביטחון שנפלו מאז 7 באוקטובר, ותוחלת אין. לא אופק, לא תוכנית מדינית, רק מה שמצטייר כמו ניסיון מתמשך לשמור על הכיסא. 902 חללים, כמעט 20,000 פצועים, 895 אזרחים ואזרחיות הרוגים, כ-140,000 מפונים, וכמובן 101 חטופים, 101 סיבות להתייאש. קשה מאוד לא להתייאש למשמע המציאות האלטרנטיבית שטובי נתניהו ומפיצים שליחיו, שמציירת את בית המשפט, את האקדמיה, את התקשורת, ולאחרונה גם הצבא, לא פחות כאויבי המדינה. ממש בלתי אפשרי לא להתייאש כשרואים את היחס האלים כלפי משפחות החטופים. זה פשוט מטריף את הדם. אי אפשר להאמין לאן הגענו. וקשה מאוד לא להתייאש אחרי חודשים ארוכים של הפגנות, של נאומים ממש כמו זה שלי, שבהם אנחנו זועקים את שבתנו, ונדמה שפשוט אין מי שמקשיב. דבר לא משתנה, כי הממשלה אותה ממשלה, סדרי העדיפויות משובשים, וההפיכה בעיצומה. אז מה הטעם בכל זה? למה שלא פשוט נתייאש ונחזור הביתה? כי הייאוש שלנו היא הדרך הכי טובה שלהם לנצח במאבק הזה על עתיד המדינה. להם יש סבלנות ולהם יש זמן, וזו תחרות של מי יתייאש ראשון, וזה לא יכולים להיות אנחנו. אם אנחנו נתייאש, אנחנו נחטא לא רק לעצמנו, אלא בעיקר לילדים שלנו. אם אנחנו רוצים לחיות עם הילדים שלנו כאן, אנחנו חייבים לדאוג שזאת תהיה מדינה שמקדשת את חיי האזרחים שלה, לא את טובת השליטים שלה. מדינה שבה כולם נושאים בנטל, שבה המצוינות והמקצועיות הן האידיאל, לא מינת גנאי. מדינה שבה מתקיימת דמוקרטיה אמיתית, הלכה למעשה. אז אנחנו חייבים לא להתייאש, ויש לנו גם סיבות טובות לא להתייאש ולא לעשות את זה. בדכדוך הכללי שעוטף אותנו, קל לשכוח את מה שהצלחנו בכל זאת להשיג, רותי הזכירה את זה קודם. אז ביטול פיטורי גלנט, ניצחון מוחץ בקרב על הנהגת לשכת עורכי הדין, הפסקת התרומות לקהלת, 26 רשויות מקומיות שבהן נבחרו נציגי חוזה חדש, ומנגד כישלון מהדהד לרוב המועמדים של בן גביר. כן, נכון, זה חשוב. בלימת הניסיונות של שר החינוך להשתלט על המל"ג לפחות לעת עתה, וכמובן מה שהזכירה רותי קודם, ואי אפשר לזלזל בזה, סיכול התוכנית המקורית של לוין. ההפיכה עוד כאן, אבל התוכנית המקורית כבר לא, וזה לא מעט בזכותכם. כלומר, זה קשה לנו לפעמים לראות את זה, כי הייאוש הוא נוח, אבל המחאה בכל זאת עובדת, ואנחנו חייבים להמשיך. אז כן, קשה מאוד, כמעט בלתי אפשרי לא להתייאש, ובכל זאת נגזר עלינו לא להתייאש. בזכות ההישגים האלה, בזכות האנשים המופלאים שהכרתי במטה המחאה של האקדמיה, בזכות הדמויות המדהימות שמובילות את מאבק החטופים, מאיפה מגיע הכוח אני לא יודעת. בזכות 15,000 המתנדבים והמתנדבות בחמ"ל של אחים לנשק, ובכלל ההתעוררות של אזרחים ואזרחיות שממלאים את הוואקום המחפיר שהמדינה שלנו מותירה כל יום. הם אלה שמלמדים אותנו בתקומה האמיתית. בזכות מאות אלפי האנשים שיוצאים להפגין שוב ושוב ושוב, וזה לא משנה אם אנחנו 30 או 100 או 1,000 או 100,000, כל עוד לא מפסיקים. אז מול חוק ההשתקה אנחנו לא נשתוק, ומול חוק ההשתמטות נמשיך להתגייס למאבק הדמותה של המדינה. מול ממשלה שמלבה שנאה נתאחד, מול קעקוע הידע נמשיך לחקור ולשאוף למצוינות, כי אסור להתייאש, כי אין לנו דרך אחרת, כי נוצרה כאן חברה אזרחית מופלאה שמאגדת אנשים ונשים מכל הארץ, יהודים, דרוזים, מוסלמים, נוצרים, שמסרבים להתייאש, כי ייאוש ימנע מאיתנו להתנגד
ואין חובה מוסרית והיסטורית גדולה מהתנגדות בעת הזאת. אז אולי תגידו שאני נאיבית, ואני לא אתווכח איתכם, אבל ההיסטוריה לימדה אותנו שנאיביות לפעמים מנצחת. אז שומה עלינו להיות נאיבים, לא להתייאש, בשביל המדינה, בשבילנו, בשביל הילדים והילדות שלנו. תודה רבה.